No. כמה שנים פתאום אני אזכר שהביטלס היו אחלה להקה. למעשה, כתבו כמה שירים לא רעים. רצינו דואט על We Can Work It Out של הביטלס. דחפתי עגלת סופר, בסופר קרוב לביתי, מקבלת טלפון, אמרה לו, שלום, מירה, אני לא יודעת אם את מכירה אותי, מדברת אחינועם ניני, ואני התחלתי לצחוק מיד. מה אני צריכה להגיד? שלום, זאת אחינועם ניני? ברור שאת מכירה אותי. אני לא יודעת, את לא חייבת להוסיף ברור, אבל תראה, אחינועם ניני מדברת. לא, לא, יש נום, כי אני בן אדם זר, מתקדת, חודר לך לסופר פתאום. ואז נפגשנו מיד, אני חושבת שמיד קבענו, ותוך יומיים כבר. בואי לרקוד איתי מול ירח, בואי לרוץ איתי על החוף, בואי לרקוד איתי, הרחוב שומר, counting 1, 2, 3, 2, 2, 3, you and me עד בלי סוף. אוהור במים נלחתר, תחבי ענדי נלמטר. טוב, היה דיבור לפני, קודם כל פנו אל אחינועם, והיא זאת שהיא מאוד מאוד, מאוד התעקשה שאנחנו נתחלק בבמה הזאת, שאני מודה לה על זה. 1, 2, 3, 2, 2, 3, you and me still alive. כשזה קורה, אז בעצם מלחמת עזה מרחפת. זה הזוועה, הטיימינג של ההודעה. היה באמת, היה מאוד קשה. אני לא הייתי במוד של לשמוח משום דבר. זה לא היה תקופה של שמחה בכלל. אני הייתי בדיכאון רצוף מהרגע שהתחיל המבצע הזה, ועד שהוא הסתיים, ואני עדיין, יש לי גרורות, מה שנקרא. ברגע שזה הביחד הזה, וזה להמשיך את הדואט הזה שהתחיל לפני 8 שנים, והמשיך לתוך שיר שאני כתבתי לתקליט שלי, וממשיך ועוד ועוד ועוד, אז זה כבר הסתכלות אחרת, זה כבר לא רק העניין של הנסיעה לאירוויזיון, זה העניין של מה אנחנו ממשיכות לעשות ביחד, וזה הדבר שאנחנו עושות ביחד כרגע. קיבלנו התנגדויות ממקומות מסוימים, שקיבלו הרבה מאוד תשומת לב במדיה. וההתרגשות הרבה שההשתתפות שלנו עוררה לא קיבלה לצערנו שום סיכור. באופן מודע ניסינו לא לכתוב שירים שלום, סלם. עם התנועות האלה גם. שלום. לא, כי זה אנחנו נעשה מצחוק. יהיה יופי טוב וצחוק. אנחנו באמת ניסינו ביחד עם גידו להיכנס לעומק הדבר כמה שיותר, להגיע לאישוז, לנושאים שהם מתחת לקלישאות ולסיסמאות, ולגעת בהם בשתי ידיים וללוש אותם ולקרב אותם ללב. זה ממש הייתה השאיפה שלנו, ואני חושבת שכל השירים שאנחנו, שכתבנו ביחד, גילי ומירה ואנוכי, לכל אחד מהם יש את המסר הזה, ואנחנו מאוד מתרגשות לדעת איזה מילים אחר על ידי הציבור לייצג אותנו.